שלום לכל ההורים שמנסים להירשם להשאלת כלי של בית ספר מנגן. הסרטון הבא זה סרטון הדרכה איך נרשמים להשאלת כלי. אם אתם חדשים, אתם לוחצים חדשים, לחצו כאן. אם אף פעם לא נרשמתם בתוך המערכת, לחיצה פה, אתם שמים את כל הפרטים שמסומנים בכוכבית ועושים פתיחת חשבון. במידה וכבר אתם נרשמתם לחוגים שנמצאים בתוך המתנ"ס או בעמותת הספורט, אתם פשוט שמים את הטלפון נייד וסיסמה. אני כבר הזנתי את הסיסמה ולכן אני כאילו בתוך המערכת. כדי להירשם לקבוצה אתם תצטרכו לרשום את הילד שלכם, במקרה הזה זה ברטוב נדב, זה בני, ואני רושם אותו לקבוצה חדשה. ייפתח לי חלון של הקבוצה. אני לוחץ על השאלת כלי בית ספר מנגן. כפי שאתם יכולים לראות, המחיר הוא רק שקל אחד, שהוא לא ייגבה ממכם. הוא רק ביטחון לאשראי. ואתם לוחצים על הרשמה. עכשיו תוכלו לראות שיש בעצם, יש לכם פה את הקבוצה שאלת כלי בית ספר מנגן, ואתם עכשיו צריכים ללכת ולהסדיר את הוראת הקבע. שלם בהוראת קבע. והסדר בהוראת קבע, בעצם לחיצה פה, בעצם תוביל אתכם למסוף של הסליקה. אתם מזינים את כל הפרטים ולוחצים על אישור. ברגע שתלחצו על אישור, יהיה לכם כתוב פה שהתלמיד נמצא בקבוצה ומאושר. זהו, זה הכל. אם יש לכם בעיות ודברים, תיצרו קשר עם הקונסרבטוריון ואנחנו ננסה לעזור לכם כמה שניתן. להתראות.